שלום, בסרטון קודם הסברנו כיצד אנחנו מממשים פונקציות לוגיות בעזרת שערי NAND בלבד או בעזרת שערי NOR בלבד. ועשינו שם תרגיל דוגמה שהדגים את התהליך תוך שימוש בשערי NAND, ובסרטון הזה אנחנו נדגים אותו דבר בשימוש בעזרת שערי NOR בלבד. אז בואו קודם כל נזכר איך המימוש נראה. אז אמרנו שיש לנו כאן שלוש צורות חיבור שמשתמשות בשערי נור בלבד. חיבור של שלושה שערי נור בצורה הזו בעצם מממש לי את פעולת אנד. יש לי שתי כניסות A ו-B בצד אחד ויציאה של פעולת אנד בין הכניסות. המימוש השני זה שני שערי נור שמחוברים באופן הבא, יש שתי כניסות A ו-B בהתחלה, וביציאה יש לי פעולת אור בין הכניסות. והמימוש של פעולת נוט, כניסה אחת ויציאה אחת, נכנס לי המשתנה, יוצא המשתנה נוט. עכשיו בואו נסתכל לאיזה דוגמה אנחנו נעשה. אז הדוגמה שאנחנו נעשה זה הפונקציה הזו, לא משהו מסובך מדי, A כפול B ועוד A נוט כפול C. אם אנחנו זוכרים את שיטת ארבעת השלבים למימוש פונקציות, אז הפעולה הראשונה זה משתנה בודד עם נוט. אנחנו רואים שיש לנו את המשתנה A נוט, הוא יהיה הראשון שנממש אותו. אחר כך סוגריים, אין לנו פה סוגריים. אחר כך כפל, אז יש פה שתי פעולות כפל, אנחנו נממש כל אחת מהן. ואחרונה חביבה זה פעולת חיבור. אז בואו נראה איך זה נראה על הדיאגרמה. אוקיי, אז אמרנו השלב הראשון זה משתנה בודד עם נוט. במצב רגיל הייתי מביא שער נוט ומחבר אותו ל-A. הנה, כמו זה הייתי מחבר אותו ל-A ומקבל A נוט. אבל מאחר ואנחנו עושים מימוש בעזרת שערי נור בלבד, אז אנחנו ניקח את זה הצידה ונעשה מימוש של פעולת נוט בעזרת נור. הנה, כך נראה המימוש של פעולת נוט בעזרת שער נור. ועכשיו נחבר את הכניסה למימוש ל-A. אוקיי, אז עשינו משתנה בודד עם נוט, השלב השני זה סוגריים, אמרנו כבר שאין לנו פה סוגריים, השלב השלישי זה כפל. אז יש לנו A נוט כפול C בצד אחד ו-A כפול B בצד השני. אז מאחר וכבר הכנו את A נוט, אז אנחנו נעשה את פעולת הכפל של A נוט כפול C קודם. מה זה אומר? אנחנו במצב רגיל היינו מביאים שער אנד כדי לעשות את זה. ככה, נכון? הייתי מכניס את הכניסה של A נוט בכניסה אחת ואת C בכניסה השנייה. אבל אנחנו עכשיו עושים מימוש באמצעות נור, אז אנחנו נלך לדף הנוסחאות ונביא את צורת המימוש של פעולת אנד בעזרת שערי נור במקום שער אנד רגיל. אז הנה כך נראית פעולת אנד בעזרת שערי נור. יש לנו שתי כניסות ויציאה. כניסה אחת, אנחנו הרי רוצים לעשות פה את A נוט כפול C. אז A נוט נמצא פה, אז אני אחבר אותו לכניסה הזו, ולכניסה השנייה אני אחבר את C. אז בואו נחבר. אז הנה, ככה זה נראה A נוט כפול C. לפי אותו פטנט, אנחנו נעשה גם את A כפול B. אנחנו נביא מימוש של פעולת אנד בעזרת שערי נור, ואנחנו נחבר את A ו-B אליהם. אז הנה המימוש של פעולת אנד, ועכשיו נחבר את שתי הכניסות פה ל-A ו-B. אז הנה, עשיתי פה את פעולת הכפל, ביציאה כאן יש לי A כפול B, וביציאה כאן יש לי A נוט C. בפעולה האחרונה אני צריך לחבר את הביטוי הזה עם הביטוי הזה. איך אני מחבר? אני מביא שער אור, נכון? הנה, שער אור, לחבר את הכניסה הזו ואת הכניסה הזו. אבל אמרנו שאנחנו עכשיו מממשים בעזרת נור. אז אנחנו נשים את השער אור הרגיל בצד, ואנחנו נביא מימוש של פעולת אור בעזרת שערי נור, כמו שראינו בדף נוסחאות. אז הנה, זה חיבור אור בעזרת שערי נור, ואז נחבר כניסה אחת לביטוי A נוט C, וכניסה שנייה לביטוי AB, ואז בתוצאה אנחנו נקבל את הפונקציה F. אז הנה, זה היה סוף השלב השני, מימשנו גם את פעולת אור, קיבלנו את הפונקציה בקצה, ועכשיו יש לנו את השלב השלישי,
לבדוק האם יש לי שתי פעולות נוט בשרשרת. אז זוכרים? הנה, זה פעולת נוט. אז אם יש לי שתיים כאלה אחד אחרי השנייה, סימן שהן מיותרות. אז אתם רואים, פה זה פעולת נוט, ומיד אחריה עוד פעולת נוט, אז את שני אלה אפשר לבטל. פה פעולת נוט, ואחריה לא פעולת נוט, אז זה בסדר. כאן פעולת נוט, אחריה לא פעולת נוט, זה בסדר, ואותו הדבר גם כאן. ופעולת הנוט האחרונה, גם לא רלוונטי. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות, את שתי פעולות הנוט האלה, שהן אחת אחרי השנייה, למחוק אותן. אז בואו נעשה את זה. זהו, מחקנו את שתי הפעולות שהיו פה על הקו הזה, וככה נראה המימוש הסופי של הפונקציה שהתחלנו איתה. זה הכל. באופן דומה אפשר לעשות עוד הרבה דוגמאות אחרות, גם בעזרת שערי נור, גם בעזרת שערי ננד. הטכניקה היא אותו טכניקה, ברגע שיש לנו את דף הנוסחאות שבו אנחנו רואים איך נראה המימוש של הפעולות AND, OR ו-NOT בעזרת NAND או בעזרת NOR, אנחנו כל הזמן יכולים להחליף אותם. רק צריך לזכור, שתי פעולות NOT בשרשרת, זאת אומרת שני חיבורים של NOR או של NAND שהם מייצגים פעולת NOT בשרשרת, צריך למחוק. זה הכל. להתראות.